תודה רבה לכם. תודה לכם, חברות וחברים יקרים. תודה לכם. תודה לכם שבאתם מכל חלקי הארץ. אתם מרגשים אותי. אני אוהב אתכם. תודה מיוחדת לך, יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, על היוזמה ועל הארגון של הכנס הזה. תודה לכם, חבריי השרים, ידידיי חברות וחברי הכנסת, ראשי הערים, ראשי הסניפים, חברי הסניפים. תודה לכולכם על התמיכה הגדולה בי וברעייתי האהובה שרה, שצועדת איתי לאורך כל הדרך. ידידיי, בימים האחרונים אתם הצפתם אותנו בתמיכה ובאהבה שאני לא זוכר. ואני, אתם יודעים, אני כבר כמה שנים במקום הזה. אני מודה לכם מקרב לב. הבוקר אמר לי אחד מכם בחוכמה, הוא אמר לי: ביבי, הם לא רוצים להפיל רק אותך, הם רוצים להפיל אותנו, את כולנו, את הליכוד ואת המחנה הלאומי. הוא אמר לי, תקשיבו טוב, הוא אמר לי: הם יודעים שהם לא יכולים לנצח אותנו בקלפי, אז הם מנסים לעקוף את הדמוקרטיה ולהפיל אותנו בלי בחירות. ואני אומר לכם, רק רגע, אני אומר לכם, לא בכדי, כי הם יודעים שלא בכדי אנחנו מנצחים פעם אחר פעם בבחירות, כי אנחנו הבאנו את מדינת ישראל למצב הטוב ביותר בתולדותיה. הפכנו את המדינה שלנו לכוח עולמי עולה בביטחון, במודיעין, בסייבר, בכלכלה, בטכנולוגיה, בכל כך הרבה תחומים. עכשיו, אתם זוכרים שתקשורת הפייק ניוז פמפמה לנו במקהלה אדירה ואחידה כדרכה? היא פמפמה לנו שאם לא ניסוג משטחי מולדת, ישראל תהיה מבודדת, חלשה ועזובה. אתם זוכרים את הזעקות? בידוד, בידוד, בידוד. איך אמר אותו איש ישן עם זקן חדש? הוא היה פעם ראש ממשלה לזמן קצר, לא מהמוצלחים ביותר. הוא אמר: הצונאמי המדיני בדרך. איזה צונאמי, איזה בידוד, איזה שטויות. מדינת ישראל נמצאת בפריחה מדינית חסרת תקדים, וזרם הביקורים בארץ וזרם ההזמנות שלי לחוץ לארץ הוא חסר תקדים. הודו, סין, ארצות הברית כמובן, אפריקה, כל היבשות, אין ספור מדינות. עכשיו תראו, מכיוון שגם השמאל וגם התקשורת, וזה אותו הדבר, יודעים זאת, מכיוון שהם יודעים זאת, אז הם מתגייסים כעת למסע צייד אובססיבי חסר תקדים נגדי ונגד משפחתי, במטרה לבצע הפיכה שלטונית. המטרה שלהם היא להפעיל לחץ פסול ובלתי פוסק על גורמי האכיפה כדי שיגישו כתב אישום בכל מחיר, בלי קשר לאמת, בלי קשר לצדק.
משטרת המחשבות בתקשורת היא עובדת פול טיים, 24/7. היא קובעת את הקו, וכולם צריכים להתיישר לפי הקו הזה. אוי למי שיסטה ממנו. כן? היום קראתי פוסט של איש חכם, והוא באמת שואל מה שאתה העלית, דוד. הוא אומר, איך זה שצריך לחקור את ראש הממשלה על שיחותיו עם המול של ידיעות אחרונות, אבל לא צריך לחקור עשרות, 10 ח"כים שהגישו את החוק ועוד עשרות שהצביעו בעד החוק לסגור את ישראל היום, מה שהיה מכניס עשרות מיליון, אולי מאות מיליונים לאותו מול. ואגב, אותם, רבים מאותם ח"כים קיבלו תקשורת מלטפת, כן? את זה כמובן אומרים פרשני השמאל, את זה לא צריך לחקור. איזו חגיגה של צביעות, איזו התחסדות, איזה מוסר כפול. אבל זה לא פלא. ראיתם את השלט בהפגנת השמאל, הפגנות השמאל בפתח תקווה? נתניהו אשם עד שתוכח חפותו. תקשיבו טוב למה שאמר יוזם הפגנות השמאל שם בפתח תקווה. הוא אמר בעצם כך, הוא אמר, לא נוכל להפיל את נתניהו בבחירות, אז נפיל אותו בחקירות. אני מצטט אותו: אין לנו רוסים, אין לנו מזרחים, אין לנו פריפריה, אין לנו נושא דגל, אנחנו בצרות. אז ידידיי, אנחנו לא בצרות. יש לנו מזרחים ויש לנו אשכנזים, יש לנו עולים חדשים ויש לנו ותיקים, יש לנו חילונים ויש לנו דתיים, יש לנו את עמונה ויש לנו את דימונה. יש לנו את העם, יש לנו את עם ישראל, ואנחנו נושאים בגאון ובגאווה את דגל ישראל, ונמשיך לשאת אותו עוד שנים רבות. התקשורת והשמאל שמשרת אותה, קשה להם לקבל את זה. אז הם מייצרים אין סוף פרשיות, אין סוף כתבות, אין סוף כותרות, כדי שאולי, אולי, משהו יתפוס. אם לא צוללות, אז סיגרים. אם לא סיגרים, אז שיחות עם מול. אם לא תיק 1,000, אז תיק 2,000. אם לא 2,000, אז 3,000, 4,000, 5,000. הם דורשים מגורמי האכיפה, תנו לנו משהו.